ממשיכים עם בריאות, אבל על פי הרפואה היפנית שמתבססת על עקרונות הרפואה הסינית, אבל יש לה מאפיינים נוספים, ומי שיסביר לנו קצת את העניין הזה הוא אופיר סגב פרימן, מומחה ברפואה יפנית וסינית. שלום לך. שלום ענת. מה זה סיני, מה זה יפני? תספר. בגדול, חוץ משני עמים מאוד גדולים, זו רפואה שכבר קיימת אלפי שנים, והיסוד שלה זה איזון של מרידיאנים ושל איברים פנימיים. מרידיאנים זה בעצם ערוצי האנרגיה שעוברים בגוף שלנו, נכון? נכון. מהראש עד קצות האצבעות? יפה. אז אני מבינה שהרפואה הסינית הייתה קודם. כן, כן. ומה הוסיפו היפנים? היפנים שכללו את השיטה של הדיקור בעיקר, זה מתאים להם, כי כן. כן, כמו כל דבר הם משכללים ועושים את זה ככה יותר אלקטרוני ויותר גאדג'טים, כל מיני אביזרים וצעצועים. ומה שהיפנים עשו, למעשה במאה ה-20 בעיקר, הם לקחו את הדיקור הסיני ושכללו אותו לדיקור שמתבסס על מישוש ומציאה של רפלקסים בגוף. כלומר, כמו זה בברך, למשל, שנותנים לנו פה מכה, או שזה... אז זה אחד מיני רפלקסים, אבל יש אין סוף של רפלקסים. למעשה, רובם, אנחנו יכולים להגיד, שמרוכזים בבטן, בעמוד השדרה. ספר לי על זה. כן. וגם על זה. והרבה פעמים אנחנו מוצאים בטן רגישה, תרתי משמע. רגישה או רגיזה. היום לא קוראים לזה רגיזה, כי זה לא פוליטיקלי קורקט, לא רוצים לעצבן את הבטן עוד יותר ולהעליב אותה. אז רגישה. על פי הרפואה היפנית, זה האזור באמת המרכזי בגוף, שממנו הכל קורה? זהו, האזור המרכזי, קוראים לו הרה, שזה המרכז של כל האנרגיות. למעשה, אם אנחנו מתחילים מהטבור, ששם אנחנו למעשה נחתכים מהרחם האוהב החמים של אמא. מזעזע פשוט, מה שעושים לנו, כן? אז אנחנו יכולים למצוא אפילו עדויות לדברים שקרו בזמן לידה, אפילו טראומה של לידה. איך אתה עושה את זה? יש כל מיני אזורים של רפלקסים, בעיקר סביב הטבור. איזה חמוד שהוא. תראה. למשל, האזור הזה, שזה כאן בערך הטבור, אנחנו יכולים למצוא כל מיני אזורים שהם שונים בטונוס שלהם, במרקם, בצבע. אנחנו יכולים לראות משהו שהוא שקע או משהו שהוא יותר מדי גבעתי. יש אפשרות לתקן את זה? כן, יש דברים שאפשר לתקן, יש דברים כמובן שכמו בכל דבר ברפואה עד 100% וקשה. באיזה סוגים של בעיות הרפואה היפנית באמת נותנת להם מענה טוב? הרפואה היפנית מצטיינת בעיקר בבעיות של אורתופדיה, כאב, נוירולוגיה, מיגרנות וכאבי ראש. זה דבר באמת תוצאה באמת באמת אפקטיבית. ויש לנו, כשאנחנו מדברים על נוירולוגיה ואורתופדיה, זה דברים רחבים, זה יכול להיות כל אלה שנרדמת להם היד. כן, שזה בעצם לחץ על עצב שבא מאזור הצוואר או הכתף. לרוב זה לחץ נוירו-וסקולרי, ופה לדיקור היפני יש באמת... באמת זה משחרר את זה? בהרבה מקרים, הרבה... כואב? ממש לא. מה שמבדיל את הדיקור היפני מהדיקור הסיני, אלו מחטים שהם... באמת, הדקות ביותר, הדקות ביותר שמייצרים... אתם פשוט לא תראו את זה, כי זה באמת נורא נורא דק. תאמינו לי, זה דק. אני לא בטוחה ש... אתם רואים? אוקיי. ובאמת, יש אנשים שקצת, אם יטריד אותם דיקור סיני... יטריד מאוד, מה זאת אומרת? אתה עושה ככה במרכאות, איזה יטריד? אז זה כאב לי. אז יש להם אלטרנטיבה לדיקור הזה. ואתה גם עושה, נותן את הסיבוב הזה בסוף? לא, אין פה סטימולציה. מה שנקרא להביא את הצ'י, כמו שהסינים עושים... אני רואה, המדקר שלי פשוט היה נכנס לאקסטאזה לפני שהוא עשה את ה... שתזה... אז הוא כנראה ביקר יותר מדי בסין והושפע קצת מהסינים. היפנים מאוד מאוד עדינים, העומק של הדיקור הוא שטחי, ממש ממש שטחי. ועדיין זה עובד, אתה אומר. וזה עובד בצורה מדהימה. תגיד לי, מה זה הדבר הזה? הבאת פה משהו שלי נראה כמו מדחום גדול, אבל אתה אומר שזה לא, אז מה זה? לא, זה אביזר, הדיקור היפני, מה שמשכלל אותו, זה גם שימוש בכל מיני אביזרים שנותנים סטימולציה למחטים. זה סטימולציה מצוינת. גם זה אני עושה לפציינטים לא ממושמעים, אבל בעיקר אנחנו מחברים כל מיני אביזרים. אתה מחשמל אותם פשוט. כן, נותן סטימולציה חשמלית קטנה, וזה מגביר את האפקט בבעיות נוירולוגיות בעיקר. הם רועדים אצלך ככה, וזה? לא, ממש לא, משהו מינורי.
מינורי לחלוטין. מינורי לחלוטין. ומה זה הדברים האלה שהבאת כאן שנראים כמו קליעים? זה דברים מאוד מאוד חביבים, לא להיבהל מהצורה שלהם. אני משתמש בהם לטיפולי מיגרנה וכאבי ראש. אני רוצה, סליחה, מה אתה נותן מכה כזאת חזקה? לא, ממש לא, זה אפילו... אני מחכה כבר לשמוע על המכה. אני יכול להדגים, אם את... כן, בסדר, זה אני מרשה לך. לדקור אני לא, אני קצת חשדנית. זה מאוד מאוד עדין בבעיות של מיגרנה, אם אפשר לעשות ככה. כן. את תראי שזה ממש לא נושך. אנחנו עוברים על כל מיני קווים. כאילו אתה מסרק אותי, אתה רוצה להגיד כמו... זה כמו סירוק, כמו משהו שעושה סירוק כזה, והוא יוצר למעשה עבודה למרידיאנים, בראש, בעיקר בבעיות של מיגרנה, סחרחורות, לחץ דם, גם הדברים האלה. זה אני יכולה שאני אשים ככה. אוי, זה נפלא. טוב, אני צוחקת, אבל זה היה נעים דווקא הסירוק הזה. אם היה לנו זמן, הייתי מבקש ממך להמשיך. אז גם זה כאילו נגיעות באזורים... גם זה, כן, נקודה כמו עיסוי עדין, שעושים בכל מיני נקודות שמשחררות רפלקסים נוירולוגיים. נשמע, אתה יודע מה נשמע מבטיח? אולי פעם אני ארשה לך גם לדקור אותי. בשידור הכוונה. בשמחה. אני מאוד מודה לך. תודה רבה לכם.